הביתה הוא רוצה לחזור, בריא ושלם הוא לא מרגיש גיבור. לפקודה הוא יציית ויפתח באש, הוא מרגיש כובש פולש, צעיר מדי להתבייש. הביתה הוא רוצה לחזור, בריא ושלם הוא לא מרגיש גיבור. רק בן 20 לא פוחד, הוא מעמיד פנים. השורה התחתונה, הוא לא מכיר את המחת, שוכב בבוץ, חולם על יום שבת. הביתה הוא רוצה לחזור, בריא ושלם הוא לא מרגיש גיבור. רק בן 20